מדברים על בשר שהם בכלל סרדינים, משחקים אותה קשוחים, משחקים בברבי, נוסעים על טרק, מסתרים על פרארי, לא מרים את האחופה שלהם למעלה על הקרקע לחלום לוותר, טיפ קטן תהיה אתה לא מישהו אחר, שר על יהלומים שאין לו מה נשאר על ביטוס כל היום עזוב הוא לא נורמלי תוריד המסכה טובה לי ולך בכל יום שעובר אתה עובר עליה והוא שר על יהלומים שאין לו מה נשאר על ביטוס כל היום עזוב הוא לא נורמלי תוריד המסכה אז טובה לי ולך גם הג'יפים אותו דבר, תראו ניסיתי לשבת להתעלם מכל השטויות שהם כותבים גדם לרעתם לא הצלחתי ללמוד עליכם רק הגעתי לגאול אתכם מהייסורים והחפירות השקרים והמסכות שמנסים למכור לנו ומשמיעים בתחנות בני זונות לא מבינים שהם לא יקנו אותי אני עושה את זה בשביל עצמי לא למיינק שלידי בדיוק כמו שאני מעשן בתכונה מעשן לי ומרחף אני לא מנסה לרצות לי שאני עושה את זה בשבילה וזה משהו שאף פעם לא תצליחו לקחת ממני כמו הרבה דברים שרציתי וחלמתי בילדות ועד היום אין לי מי ייתן לי אף אחד אם לא אני לעצמי אומרים יהיה טוב הרוב טוב אני אומר כי לא שר על מניה לא שר עליי אני נשאר נורמלי עם המייק לפעמים זה לא נורא להיות מקום אחרון נשאר בקרקע גם אם אין לי מקום בדרכון שאין לו מה נשאר על ביצ'ס כל היום עזוב הוא לא נורמלי תוריד את המסכה בכל יום שעובר אתה עובד על עצמך והוא שר על יהלומים שאין לו מה נשאר על ביצ'ס כל היום עזוב הוא לא נורמלי עשה טובה לי ולך בכל יום שעובר אתה עובד על עצמך לא שר על מני לא שר עליי סני נשאר נורמלי מהמייק לפעמים זה לא נורא להיות מקום אחרון נשאר בקרקע גם אם אין לי מקום בדרכון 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 למדת אלעזר